אנחנו ממשיכים הלאה. כמעט לכל צוואה יש צד מתנגד. אז מי יכול להתנגד, באיזו עילה, ואיך בכלל מוכיחים השפעה או זיוף של צוואה? לכל השאלות החשובות האלה יענה לנו עכשיו עורך הדין יריב וקנין, מומחה לענייני ירושות וצוואות. ברוך הבא, יריב. תודה רבה, ברוכה נמצאת. אני ישר יורה את השאלות, אני ככה מודיעה גם לך, תתכונן. אבא שלי כתב צוואה חודש לפני שנפטר, כשכבר היה חלש ומאוד מבולבל. בצוואה הוא שינה הכל והוריש כמעט הכל לאחותי. אנחנו בטוחים שהיא לחצה עליו. האם זה נחשב עילה להתנגדות לצוואה? ברמה עקרונית, אם היא לחצה עליו, צריך לראות באיזה מידה היא לחצה, והאם היא הכריחה אותו לשנות את הצוואה. האם האבא היה תלוי בה, האם היה לה איזה מנופי לחץ על אותו אבא, ואולי אבא שלו למעשה יכל ויכול לשנות את דעתו בדקה ה-99, מה שנקרא. אם הוא רואה שצד אחד מתנכר לו, או שיתר הילדים לא סועדים אותו, אז ברמה עקרונית אפשר להתנגד לאותה צוואה, אבל צריך להוכיח... שאלה איך מוכיחים את זה, בדיוק, איך כאילו הם יכולים להוכיח שבאמת היה שם איזשהו שינוי, כי מן הסתם האב כבר לא נמצא, אז איך באמת, ככה במשפט אחד? צריך לראות אם האבא היה מנותק קשר עם יתר האחים, עם מצב רפואי אולי. מצב רפואי גם, אבל כאן מדובר על השפעה בלתי הוגנת. זאת אומרת שמישהו בעצם לקח את השליטה על האבא, איים עליו או גרם לו למעשה לשנות את הצוואה, בניגוד לרצון שלו החופשי. אוקיי, מצאנו שתי צוואות, מצוואה לצוואה. מצאנו שתי צוואות, אחת מלפני 10 שנים ואחת מלפני 2 בצוואה האחרונה מופיע רק אחד הילדים בתור יורש. איך יודעים איזו צוואה תקפה ומה עושים במצב כזה, כשיש שתי צוואות? ברמה עקרונית, הצוואה האחרונה היא זו שתקפה. לפעמים יש צוואה שהיא משלימה את הצוואה הקודמת. נאמר, אדם ערך צוואה, ובהמשך גדלה לו מנת הנכסים, רכש רכוש נוסף וכיוצא בזה, אז למעשה הוא יכול לעשות צוואה משלימה. אבל אם זו רק צוואה שמדברת על אותו רכוש, האחרונה היא זו שקובעת. אלא אם בית משפט קבע שהיא פסולה או נערכה בנסיבות שהן לא טבעיות, או שמישהו גרם בהשפעה בלתי הוגנת לעריכת צוואה כזו, או שהמנוח למשל לא היה כשיר, אז באותו מקרה חוזרים לצוואה אחת שלפניה. הבנתי. בקיצר, בית המשפט הוא זה שיבחן את זה בסופו של יום. בדיוק. אבל בגדול, האחרונה היא זו שקובעת. יש לנו תחושה שדודה שלי בכלל לא הבינה על מה היא חותמת כשהכינו לצוואה, היא כבר הייתה עם בעיות זיכרון. איך אפשר להוכיח בדיעבד שהיא לא הייתה כשירה משפטית? צריך להוציא את התיק הרפואי של אותה מנוחה, למנות פסיכוגריאטר, בית משפט בדרך כלל ממנה פסיכוגריאטר, שבוחן בהתאם לכלל הנסיבות את הכשירות המשפטית של המנוחה, בהתאם לזמן בה נערכה הצוואה. זה קצת קשה, אבל יש כל מיני סממנים שאוספים אותם ומלקטים יחד, ואז אפשר לבחון. למשל, מוציאים את התיק הרפואי מבית האבות, מוציאים כמובן את התיק הרפואי, שואלים עדים איך היה המצב שלה, אם הייתה כשירה. צריך להבין שיש אי כשירות שהיא מתמדת, וגם יש אי כשירות שהיא זמנית. מצב אוסקולרי, זאת אומרת שיכולה להיות סיטואציה שבה בן אדם מסוים הוא לא יכול לשלוט בעניינים שלו היום, אבל בעוד שבוע דווקא כן. כי, נאמר, היה לו היום בעיית לב או אי ספיקה או משהו כזה, ואחרי שהזנו אותו בתרופות הוא באמת יכול... כשיר בעצם לכתוב צוואה או לתת עדות מסוימת. בדיוק. אוקיי, הצוואה של אבא שלי נכתבה בכתב יד, בלי נוטריון ובלי עורך דין. חלק מהמשפטים לא ברורים בכלל. האם צוואה בכתב יד בכלל נחשבת תקפה, או שאפשר יהיה להתנגד לה? קודם כל, אפשר להתנגד לכל צוואה. כן, בדיוק. אפשר להתנגד להכל באופן כללי. בדיוק, אבל ברמה עקרונית, החוק מכיר בצוואה בכתב יד, בכפוף לכך שהמצווה הוא זה שעורך את הצוואה, רושם את כל הצוואה בכתב ידו, רושם את התאריך, וכמובן חותם בסוף המסמך. אבל אם יש משפטים שהם לא מובנים, הדבר הזה יכול להדליק לנו סימן אזהרה מסוים, שצריך לבחון, אם זה מצב קוגניטיבי ירוד, או מאיזה סיבות לא הבנו מה הוא רוצה לרשום שם ולהוריש. יריב, תודה רבה. תודה רבה לך. ולך שבת שלום. שבת שלום.